הוא הראשון שירש את התואר שהיה שמור לזוהר ארגוב, מלך הזמר המזרחי של שנות ה-90. הוא זמר גדול והוא היה אליל. הוא מילא אולמות באלפי מעריצים ומעריצות שתלשו שערות והתעלפו בהופעותיו. הוא מכר מאות אלפי קלטות ותקליטים, נסע במכוניות מפוארות והתרברב בקילוגרמים של זהב. ב-91 נחשף לראשונה לתקשורת ומאז עלה כמטאור. ב-93 התרחב קהלו עוד יותר גם ללב הקונצנזוס עם הלהיט שקבע סי-איי פופולריות, הכל פתוח, ששר עם לאה לופטין. אולם כמו המלך הקודם ארגוב, גם הוא לא ידע להחזיק בהצלחה. ב-94 בעקבות משבר הוא מתחיל בהליכים מואצים לחזרה בתשובה. בינואר 95 הוא נעצר בחשד להעלמות מס, ובנובמבר 96 מוגש נגדו כתב אישום על תקיפה והכאת אשתו. היום עופר לוי הוא כוכב שירד מנכסיו והגיע עד פת לחם לפי עורך דינו. סיפור אישי הפעם עם עופר לוי. עופר לוי, שלום לך. שלום לך. מה שלומך? בסדר. כן? טוב? בסדר. אתה נראה מבסוט. תודה. באמת. תגיד, אם הכינוי מלך כבר לא טוב, איזה כינוי אתה היית בוחר לעצמך היום? מעולם הוא לא היה טוב המלך. לא אהבתי את הכינוי הזה. אה. לא אהבת את זה? כשאמרו המלך, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, המלך, עופר לוי, לא אהבת את זה? תמיד עצרתי, ואף על פי שהייתי חילוני, אמרתי להם, מוריי ורבותיי, קהל נכבד, אני רק יכול לקבל את הכינוי נסיך, כי נסיך הוא בן של מלך. אז נסיך זה טוב גם היום? נסיך, כולנו נסיכים, אנחנו בנים של עם ישראל. בנים של המלך. תגיד מלך מרשם לכם הקדוש ברוך הוא. מה קורה איתך היום? אמרו שנעלמת, שנכנסת עמוק לתוך הישיבה, שאי אפשר לדבר איתך בכלל. יום ולילה אתה עסוק בלימוד תורה, לא רוצה לדבר ואי אפשר לדבר איתך. איך נראים החיים שלך? אני לא רוצה לדבר בטלפון. איך נראים החיים? זה ביטול תורה. איך נראים החיים שלך? אני מאוד שמח לדבר בארבע עיניים, לכן באתי להתראיין אצלך. על הכיף. לכן באתי לדבר אל כולם, ולכן את זכית ברעיון הראשון. כי פה מדברים ומקשקשים. תגיד לי, אז איך נראים החיים שלך היום? מה סדר היום שלך? את היית אצלי בבית, ראית. חיים נפלאים. איך, תתאר לי את סדר היום שלך היום. אני לומד תורה בלילה. מה זה לילה? עד איזה שעה? עד שאני מתעייף מאוד ואני הולך לישון, זה 2 בלילה, 3. בבית אתה לומד או בישיבה? אחרי שאני עושה שמע על המיטה, שמע ישראל על המיטה. ואחרי תיקון חצות, אני מנמנם קצת אחרי שלמדתי משהו בלילה, ואני קם ברבע ל-25 ככה, הולך למקווה. טובל במקווה, טבילות. בוקר. עושה 7 טבילות כל בוקר. וטבילה אחת להוריד את הגאווה. וטבילה אחת להוריד את כל הכעס. שבנם לפעמים כועס על אנשים. תשמע, אם... אז אני טובל. רגע, אם אני חושבת שאתה צריך להוריד את הגאווה, ואם אני זוכרת טוב את מה שאתה היית, ואיך שהיית מדבר, אתה צריך להתלקות שם הרבה. כן, לכן אני אמרתי את הגאווה הראשון. רחיצה טובה טובה שם, אתה צריך לתת במקווה. אני כל יום טובל להוריד את הגאווה, והיום ברוך השם. אני כבר, אין לי במה להתגאות, כי אני, לא אני ועוצם ידי, אני כלום, אני אפס ועוד אפס. התרחצת במקווה, ועוד אפס, ועוד אפס, וכמה שיש אפסים בעולם, זה אני. תוסיפי אחד בהתחלה, זה קודש בריך הוא, הקדוש ברוך הוא, ואז תראי כמה הוא גדול. ואחרי זה לאן אתה הולך? גמרת להתרחץ מכל השטויות. אני הולך להתפלל בבית כנסת, עם כל הרבנים הגדולים, הצדיקים המקובלים. ככה לראות אותם זה כיף על הבוקר, לראות עם ישראל עומד ומתפלל עם תפילין על הראש. כל היום אתה בישיבה. תפילין מול הלב. עד הערב, נכון? לא. אלא? פתאום, לא? הסדר הוא לא כזה. הסדר הוא גומר את התפילה. באים הביתה. עושים סלט חי, אוכלים גבינות, ביצים עם האישה, שואלים לשלומה, אם היא צריכה משהו, משאירים לה מה שהיא צריכה, דואגים שהכל יהיה בסדר. מפרגנים לה, מדברים, מה למדנו כל הלילה, מעבירים שיחה, משוחחים. יש מספיק אוכל בבית? יש לכולכם, תבואו. כן? טוב, תכף אנחנו נחזור לזה. אבל אתה התחלת את תהליך החזרה בתשובה, זה היה תהליך, אני מניחה, לא, שנמשך כבר כמה זמן, אבל בעצם הלידה של הבת שלך לפני 2.5 הייתה ככה מוקד דרמטי בעניין הזה, נכון? מה קרה שם? אני, לפני שהיא נולדה, לפני שבכלל הרתה אילנה, אז כבר התעוררתי והבנתי שיש בורא עולם. גדלתי בקיבוץ, חשוב להזכיר, ושם חונכנו על שהעולם קיים בין 64 מיליון שנה,
והאדם נולד מהקוף. לא, אל תיתן לי, אופר, עכשיו את כל התורה. לא, לא, אני מסביר לך, אני מסביר לך מאיפה הגעתי לזה. לא, תספר לי על האירוע של הלידה. זה לא תורה. לא, תספר לי על האירוע של הלידה. זה חוכמת גויים, מה שנקרא, זה לא תורה. הלידה של... כשאדם בא מהקוף, זה בא מהגויים, זה לא בא מעם ישראל. אופר, הלידה של הבת שלך הכניס אותך סופית לעניין זה. אז איך נכנסתי? אבל אם לא הייתי מבין שיש בורא עולם, לא הייתי מתעורר לתשובה. מה קרה שם בלידה של הלידה? אבל לא הבנתי שיש בורא עולם שהייתי ילד. אחרי שאלתי שאלות ולא ענו לי. מה שקרה בילדה, בלידה של הילדה, היה נס גדול. הרפואה, הפרופסורים הכי גדולים ביחילוב, בתל השומר, סליחה, לא מבינים ולא יודעים להגדיר, ולא יודעים מה לכתוב בתיק האישי. לא ידעו מה לכתוב בתיק האישי, איזה נס זה, נס רפואי, לא רפואי. הם מכנים איזה נס רפואי. כשהם יחזרו בתשובה שלמה, כל הרופאים וכל הפרופסורים, והם יבינו שאין נס רפואי, יש או נס או רפואי. רפואי זה ראש החום מרופא חולים. ככה, היו צירים, הדופק היה בסדר, הכל, 9 חודשים מצוינים, הכל בסדר. לקראת הלידה, הגיע מלאך, ניתק את השיליה. שיליה, ממי שלא יודע מה זה שיליה בבית. זה צינור שמעביר את הדם, את החמצן, את הכל, התינוק ואמא. בוא נדלג על זה, כן. וזה התנתק, אז כמובן התינוק לא מקבל חמצן, לא מקבל דם, ולעומת זאת הוא גם מאבד את דרך הצינור את כל הדם. התינוק מאבד את הדם, כמה דם יש לתינוק בתוך הגוף? הרופאים הכי טובים לא יודעים, אז אני אגיד לך, מתוך תורה למדנו, 85 גרם דם יש לי כל תינוק שנולד בתוך הגוף כמניין כוס. אופר, הילדה ניצלה בניס, וזה מה ששכנע אותך היא בעצם? נולדה, היא נולדה מתה. כל אדם, כמובן, עד שפתחו ועשו ניתוח קיסרי, ועד שהרדימו את האימא, ועד שהוציאו את הילדה, ועד שהתחילו לטפל בילדה, לאנשים, אם היה מה לאנשים, לא היה מה... אתה התפללת כל הזמן הזה. אני עמדתי בחוץ והתפללתי, וביקשתי מהפרופסורים, מהרופאים. כי זה מה שהיראת שמיים שלי אז הייתה, שאני אתפלל, והם יעבדו. אני הייתי במצב של היום, אז הייתי רק מתפלל ולא הייתי מדבר איתם מילה. אז לא הייתה לי יראת שמיים, לא הבנתי מה זה בורא עולם בדיוק, אבל הבנתי שהוא כל כך רוצה אותי ומקרב, לקרב אותי אליו, והוא עושה לי את כל העניינים האלה, שאני אפנה ואבכה ואבקש. ואז אמרתי, ריבונו של עולם, אחרי כמובן שעה ורבע, שילדה מתה לחלוטין בלי טיפת דם בגוף, בלי דופק, בלי חמצן. כמובן, הפומפה, מנשימה, בום, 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 ככה מנשימה, בטן על התינוקת, איך אפשר, מה אפשר לעשות עם דבר כזה? רופאים, זה קרה עוד מקרה באותו יום של זכר שנולד והיה ניתוק שליה. האבא לא התפלל והתינוק שלו. הילדה ניצלה וזה הנס. אז היא לא ניצלה ברגע, אני התפללתי ובכיתי אחרי שעה ורבע שמנסים להחיות ולא הצליחו. בזכות התפילה היא ניצלה לדעתך? לא היה טיפת דם בגוף, אז בזכות הטיפת דם שהיה לה בגוף? לא היה לה טיפת דם בגוף. בזכות התפילה. לא היה לה דם בגוף ולא היה לה חמצן ולא היה נשמה בזכות עצמה, אז רק אחרי שעה וחצי, אחרי שבכיתי והתפללתי לבורא עולם ואמרתי לו, ריבונו של עולם, אם תיתן לי את האישה בריאה ושלמה בחיים ואת הבת בריאה ושלמה בחיים, אני חוזר בתשובה שלמה בעזרתך. ברוך השם, הילדה בריאה, יש לה המון שמות היום, נכון? ציפורה קוראים לה. ויש לה עוד שמות? ציפורה לוי. אמא שלה נתנה לה את השם של, על שם אבי, לאבי קוראים מרדכי לוי, אז היא קיצרה לה את השם, קראה לה מור. אני לא בעד מור, אני בעד ציפורה. אתה שר לה שירים? היא אוהבת לשמוע אותך שר? כן. כן? אני שמח מאוד. היא שרה בעצמה כבר? מה אתה אוהב לשיר לה? תשיר לי משהו שאתה מת לשיר לה, שהיא הכי אוהבת. משהו. אני שר לה את השיר שלה? מה? שיצא בתקליט החדש, ציפור השמש. תשיר לי קצת, משהו. יאללה, זמזם, שתי שורות. עכשיו כזה ככה. ככה, ככה. זאת שלזמר לא אומרים את השיר ולא לרקדנית תרקדי. יאללה, אתה כבר לא זמר. די, כבר עברת אני... אני זמר לנצח. יאללה, קדימה. מה לשיר? שתי קצת. לשיר ממש עכשיו? זמזם לי קצת, נו. טוב. איך אתה שר לה? אם את מבקשת שאני שיר, אני לא אכזב אותך. איך אתה שר לה? אי שם בין ארץ לשמיים, אני ואת ביחד שניים, ושנינו יחד זה אחד. אוהב את מה שאת אוהבת, כואב איתך כשאת כואבת. לנצח לא תלבד, טררם. על הכיפק, מי נהנה ממך שר היום חוץ מהבת שלך? אתה עוד מופיע או לא? לא נהנית ששרתי. אני נורא נהניתי. אני והילדה שלך, וכל הצוות פה וכולם בבית. אבל למי אתה עוד מופיע היום? אני שר כל יום, 3 פעמים, לפני בורא עולם.
שחרית, מנחה וערבית. אבל אתה כבר לא מופיע, אז ממה אתה חי? לפני בורא עולם. תגיד, ממה אתה חי? יש לי ככה, צריך לחם להביא הביתה. שאומרים אמן. אופיר, צריך להביא לחם הביתה לילדה. ממה אתה חי? יש כנסים. כן. שבהם עם ישראל בא, חוזר בתשובה, ומתחזקים. בהם אני שר, ומדבר דברי תורה, ומחזק את האנשים. אף על פי שאני לא ראוי להגיד דברי תורה, אבל לא אני אומר דברי תורה. אני רק בורג במכונה, מה שנקרא. אני רוצה לצטט לך משהו מעיתון שבעה ימים האחרון. וכתוב שמה ככה, מפי בן אדם שמאוד מקורב לך. מאוד מקורב לך, והוא אומר ככה, אופר לוי הוא בדיכאון אמיתי. הוא כבר שנה וחצי, לא מתפקד, לא מביא פרנסה. רגע, יש לו בעיה נפשית. הוא שקע במשבר נפשי. לא נכון, תביא את העיתון. הוא שקוע. העיתון משקר, ואת עכשיו אולי משקרת. והוא הולך מדחי, אני מצטט לך מהעיתון. מדחי אל דחי, והוא חזר בתשובה כי תש כוחו. מי קשקש את זה? זה מה שכתוב בעיתון. הוא מסכן ואומלל. באמת? שיחזור בתשובה זה שאמר את זה. ואני מרחם עליו. ואם הוא זקוק לאיזה ברכה ממני ולעזרה, אני מוכן לברך אותו. שהקדוש ברוך הוא ייתן לו שפע, הצלחה וברכה, ושיחזור בתשובה מהר. תגיד לרגע אופי. שכל הקליפות ירדו מעליו. אבל אני רוצה לשאול אותך. אתה מתאר הכל יופי, אתה בישיבה, ואתה... הכל טוב. הכל טוב. אתן לך משל, אבל תני לי לדבר, לא תתני לי לדבר, את פשוט מפסידה, כי את לא תלמדי כלום. תן לי את המשל. את אומרת, מאיפה יש לך, ומאיפה עובד זה, ומאיפה לקחת. אני לא הבאתי ולא לקחתי, ולא קניתי שום דבר. למה המשל דומה? כבשים, כבשה מולידה תלה בשנה. נכון? את ידעת את זה? גדלת בקיבוץ. אוקיי. כבשה מולידה, מה אוקיי? אוקיי, ילדה תלה בשנה, נו. כבשה מולידה, אוקיי. תלה בשנה. אוקיי. כלבה ממליטה, 24 גורים מקסימום בשנה. 12 בחצי שנה, פעמיים בשנה. אוקיי. כלבה, נכון? אוקיי. כלבים צריך להיות מיליארדים. 24 בשנה, כלבה מולידה. מה זה קרה? התחלת לחשוב על זה? זה חכם. זה לא לומדים בבית ספר, זה לומדים בגמרא. עכשיו, כלבים צריך להיות הרבה. אני עושה לכם... אני מדבר לכולם. לא, לא, אני טבעי ביותר. מדבר אליך, מדבר אליה, מדבר לכולם פה. גם לאנשים בבית. אז אם כלבים צריך להיות 24, כמה צריכים להיות בשנה? המון! עכשיו, כלבים, אנחנו לא שוחטים ולא אוכלים. עופר. כבשים, אנחנו שוחטים יום-יום מאות. רגע. רגע, את רגע, לא אני רגע. כבשים, אנחנו שוחטים מאות. שוחטים כבשים, ויש פעם בשנה כבש. ויש כל כך הרבה כבשים, מאיפה הכבשים? אולי תסבירי לי את. עכשיו, השאלה עברה אלייך. ככה זה יהודי, יהודי עונה בשאלה. יהודי עונה בשאלה, אבל לכן לא יודעים עליך בשאלה. אתה נורא שמח, אבל יש לך חובות על הראש. אלוהים ישמור אותי מהחובות שיש לך על הראש. שווה מאות אלפי שקלים שאתה חייב, ואתה יושב בישיבה, כסף לא צריך, עזבי אותי מכבשים, כלבים, הכל, יש מספיק. מה עם החובות? החובות יהיה בסדר. מי ישלם אותם? נער, ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. אלוהים שבשביים לא יביא לך את הכסף להחזיר את החובות האלה. אנחנו נחיה ונדבר עוד שנה ועוד שנתיים ועוד חצי שנה נדבר. אבל אתה לא, גם היום... הכל יחזור למקומו, אני היום יוצא לכנסים, לא גמרתי לדבר. אוקיי. אני מופיע בכנסים, אני מתפרנס בערב, אני בחוגי בית, אני יוצא לכנסים, יש 2,000 איש, 1,800 איש, יד אליהו 9,000 איש, אולי ראו את זה בערוץ הראשון, לא? כמה כסף אתה מרוויח בשביל זה? אני יכול להרוויח, מה שאני מרוויח זה בסדר, מספיק לי. אני מסתדר, לכן אני נראה שאני נראה היום. בכמה זמן אתה מחזיר את החובות? תגיד לי בערך, כמה אתה מעריך? אני לא משער דברים כאלה, הכל ביד השם חוץ מיראת השם. אבל אתה עובד על זה כי יום אחד תבוא אליך משטרה, ישים לך בבית סוהר יום אחד אם לא תחזיר חובות. לא ישים אף אחד בבית סוהר, לא תלו אף אחד בבית סוהר. ואף אחד לא הרגו על חובות, הכל בסדר. בעצרת של ש"ס הופעת, אני מבינה, נכון? שם אתה מופיע בכיף. בטח. נכון? כן? באהבה. משלמים לך גם בשביל זה? לא, באתי בהתנדבות. יש לך זמן עוד להתנדב היום כשיש לך חובות? אני לא הייתי מרשה לעצמי להתנדב. איפה שצריך להתנדב, אני אתנדב, איפה שיש לקחת, אני אקח. אתה יודע שאנשים שמאוד קרובים אליך אומרים שאתה בעצם לא רואה את התמונה. אני רחוק ממני. שמה? מי רחוק ממני. שנמצא ברחוק, אתה אומר. זאת אומרת, מי רחוק? קרובים, מי הקרוב? אנשים שמקורבים עליך, שעבדו איתך, שמכירים אותך מקרוב, אומרים שאתה לא רואה את המציאות.
ואם פעם ניסית והתרברבת, ואתה זוכר שהיית מתרברב ומראה כמה אתה מיליונר, בעצמך אמרת שסתם היית ככה ממציא איזה דימוי של מיליונר, אולי היום אתה מוכר לנו איזה מין דימוי של צדיק? אולי בעצם אתה יותר מקצרות ממה שנדמה לך? אני לא עושים את עצמי צדיק ולא עושים את עצמי רשע. לא אמרתי שאני צדיק, אני אמרתי נער הייתי גם זקנתי. אמרתי נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב. השאיפה היא להיות צדיק. מה זה צדיק? בן אדם שלא גונב, לא רוצח, לא מחלל שבת. מה זה פושע ישראל? פושע ישראל זה אחד שלא מניח תפילין ושלא שומר שבת, זה פושע ישראל. מה עם הלא גונב, תגיד? מה עם המס הכנסה? זה היה לא נעים. בבקשה? מהתביעה שהייתה נגדך במשפט. בבקשה? בירר טוב? ביררתי מצוין. ברוך השם, לא חייב שקל. 7,500 שקל שילמת קנס. 8 חודשים מסע על תנאי, על העלמות מס. בגלל שזה עופר לוי, לא לקחו לו שום דבר, אז השופטת יצא רמאית. אז כדי שהשופטת לא תצא רמאית, אז היא נתנה לי קנס 7,500 שקל. אבל למה הם רצו מיליון שקל ולא לקחו מיליון שקל, לקחו רק 7,500? באמת? אז לא העלמת מס? לא העלמתי שום דבר, הייתי שכיר. מה לגבי הפרשה שהתפרסמה ושנכתב עליה גם כתב אישום, שלפי אתה תקפת את אשתך ואתה הקיטה אותה? אמרתי לך שלא היה ולא נברא. כל מה שכתבו בעיתונים, כל מה שהיה כתב אישום ולא היה כתב אישום. אין שם אצל העניינים האלה. אני בבית, חי בשלום, באהבה. עשיתם שלום בית מאז הפרשה? לא היה רוגז בית, לא היה. אבל זה בכל זאת הגיע לבית משפט והיה כתב אישום. יש כתב אישום. הייתה תלונה. כן. לא היה. אני מודה במה שאת אומרת, לא מודה במה שלא עשיתי. אני לא יכול להודות את הדבר שלא עשיתי. לכן זה רק את התלונה במשטרה. של אשתך. היו לי יומיים שרציתי לברוח כולם ולנסוע לי רחוק. אז החלטנו לנסוע לדבריה. אז זה הייתה תחבול של להביא אותי הביתה בחזרה. אשתך רצת אותו הביתה? כי אני מאוד לא אוהב את הבושות ואת ה... שהם יגידו משהו עליי לא במקום, שלא עשיתי. אז איך נחזיר אותה הביתה? אני אגיד שככה וככה. אפילו לא ידע שזה יגיע לעיתונות. חדה מאוד. אחרי שזה קרה, כבר לא יודע מה לעשות. ואיך אתה מסתכל על החיים שהיו לך בעבר? היה המון כסף, הייתה אהבה גדולה, היו מכוניות, כמה שאתה רוצה. באמת, יכולת ליהנות ממעמי החיים, מה שנקרא. קשור לכסף, אני מכיר את זה מאבי, זכרונו לברכה. ככל שיש לך יותר כסף, אתה גם מבזבז יותר כסף. זה מעניין, כי גם אבא שלך היה איש נורא עשיר, ואיבד הכל. מה קרה לו? זה... הוא חלה במחלה הקשה, לא הלחם. והוא 20 שנה לא עבד. הוא הייתה לו... בגלל שהוא חולה? הוא היה מאוד נדיב. הוא גם לא עבד, הוא היה מאוד נדיב. אז כל מי שהיה לו, הוא נתן. הוא אהב לעשות... לתת מתנות לחברים, לעזור לעניים. ולחלק, לעשות בר מצווה לזה, וחתונה לזה, וברית מילה לזה, ולקנות שוק הביתה לחברים, מה שהוא קנה לעצמו, הוא קנה לחברים. אם הוא קנה ארגז ענבים הביתה, הוא קנה גם לו ארגז ענבים. וכל מה שהוא עושה שוק, היה עושה ככה, והיה עוזר לאנשים. ובזבז הרבה כסף. ונפטר ביום כיפור, כמו צדיקים. בן כמה אתה היית? 18.5. תגיד, אתה בא מבית של אבא עשיר, שיש בו הכל, אתם הרבה ילדים אמנם, אז למה... לכולם היה הכל. אז למה? יש הכל. אח שלי היה נוסע לצבא עם אוטו, חדש. קראו לאוטו אמבסדור. זה האוטו שאז בזמנו היה עולה 100,000 דולר, אז האוטו. אז למה בגיל 13 אתה עוזב את כל העושר הזה והנוחיות הזאת והולך דווקא... כי היה הכל בבית. הכל מכל כל, היה כסף ואוכל ובגדים ומכל טוב, זה ג'ינסים שאנשים לא ידעו מה זה ג'ינס משופשף, זה היה לנו ג'ינסים משופשף, מנהלי אולסטאר ואופניים ושתי מכוניות בבית ושתי בתים ודונם אדמה ועוד 7 מסעדות ומונית ומספר. הייתי הולך לגן עם נהג, מסיעים אותי נהג שלוקח אותי לגן ואת אח שלי, כן. לא נשאר מזה כלום נגיד, הכל הלך. הוא בזבז ביום, אולי, מי שמכיר את אבי, זכרונו לברכה, אני יודע שהוא בזבז ביום 10,000 דולר. על מה? אז זהו, אז אם היו באים במלחמת הכיפורים, אני זוכר, הוא עשה שלט גדול במסעדות בחוץ, וכתב, 3 חיילים אוכלים, 1 משלם. זאת אומרת, 2 בחינם. אז למה אתה עוזב הכל והולך לקיבוץ דווקא?
אז בבית לא היה סוסים, לא היה פרות. מי צריך סוסים ופרות כשיש לך לימוזינות? אהבתי מאוד. הלימוזינות הגיעו עד הקיבוץ. באו לבקר אותי עם לימוזינות. תגיד, בתקופה שאתה חלמת להיות זמר מצליח, כסף שלא יכול היה לעזור לך. היית חוסך הרבה שנים של מאמץ שחיטת את הרגליים ואף אחד לא רוצה לשמוע אותך. האמת היא שאני לא חתרתי להיות זמר. לא? פשוט בא מאליו, לבד זה נעשה. התחלנו בגיל 6. בגיל 6? הוא התחיל, אבא שלי, זיכרונו לברכה. מה? היינו יושבים במסיבות עם חברים, והיו תמיד מביאים נגנים ולהקות וכאלה. אז גילה שיש לי קול ככה, שאפשר לסבול אותו, אפשר לשמוע אותו. אז הוא אמר, תשיר, נו, תשיר לנו. ואז הייתי צריך לקום לשיר, והייתי מתבייש, ולא, אבא, הייתי אומר, לא עושה לו. מרפק, אבא, אני מתבייש, לא, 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 אומר, נו, נו. הוא אומר, נו, נעל הבוק, נו, נו, אני נעל הבוק, תקום, נעל הבוק. ומגיל שש ידעת שתהיה זמר עמך? לא, אני לא ידעתי שאני אהיה זמר. עד שעמדתי על במה בגיל 17, ממש ככה במועדון, זמר עשה הפסקה, והייתה הפסקה, ולקחו אותי בחיפה. חברים, אמרו לבעל המועדון, יש לנו חבר שיודע לשיר. הוא שר ערבית, טורקית, יוונית, הוא שר מזרחית. כדאי לך לשמוע אותו, ואני אמרתי לו, אל תעשו לי את זה. ובסוף עליתי לבמה, נקנו לי שני שירים, ורצו להחתים אותי כבר. אני אמרתי, מה רוצים ממני? להחתים אותי. אמרתי, לא, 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 אני לא מבין, אני לא יודע מה אתם רוצים. בסוף לקחו אותי לתל אביב, למועדון הפלאקה. ואותם אנשים של בעלי המועדון המליצו לבוא לתל אביב. שם התחלתי לשיר. תגיד, אופיר, הוא לא הצליח לשמור על ההון שהיה לו. ואני שואלת אותך, איך זה קרה שגם אתה בעצם לא הצלחת? היה לך המון כסף, היה לך הכל. לא נשאר כלום, אני יודעת, העורך דין שלך אמר בבית משפט שהגעת אפילו לפת לחם. איך זה קרה בעצם? מה שהעורך דין אמר, נעזוב בצד. מה שהשופטת אמרה, נעזוב בצד. מה שהמציאות, זה המציאות. איך זה קרה? זה לא קרה. שבעצם איבדת את הכל. לא איבדתי שום דבר. לא? אני עדיין שר ואוהב לשיר. ומקליט. ולא מזמן, לפני שבועיים, יצא תקליט חדש. באמת, מי ששומע את התקליט החדש, פעור פה. אתה מוצא איזושהי אפשרות לעשות השוואה בינך לבין זוהר ארגוב? זכרונו לברכה? איזו השוואה? זכרונו לברכה. השוואה בעובדה שבשיא תהילתו הוא נפל. הוא בעצם קלקל לעצמו. ויש אנשים שאומרים גם עליך שבסיטי לך... אני חושב שאתה יודעת מה, הוא היה המרגן שלי 3 חודשים, אף אחד לא יודע. אנשים לא יודעים מאחרי הקלעים מה שקורה. זוהר ארגוב נסע, אני הייתי... היינו הולכים, נוסעים להופעות ביחד בחיפושית שלי, לי הייתה חיפושית. הוא היה יושב לידי בחיפושית, הוא היה בדרן, הוא היה איש מאוד טוב. תגיד, אופר, אבל הוא... הוא בעצם, הוא לא נפטר, הוא לא נהרג בשיא שלו. אבל הוא בשיא ההצלחה שלו ברח לסבים, ואתה בשיא ההצלחה שלך הולך אל הדת. הוא לא נפטר בשיא ההצלחה. לא, לא, אבל ואתה בשיא ההצלחה שלך בוחר ללכת אל הדת, ואני שואל את עצמי, מה יש בהצלחה הזאת? זכות, צריך זכות. אולי מפחידה אנשים. צריך זכות לחזור. אולי מפחידה נורא הצלחה. לא, מה פתאום? אני ראיתי את ההצלחה כמו נמלה לידי. ההצלחה שלי זה כלום, זה אבל אבלים. זו הצלחה? לעמוד על במה מול 120 אלף איש בערב עצמאות, וערוץ אחד מצלם ומתעד את החדשות. מה זה חדשות? מה זה מסך טלוויזיה? מה זה מצלמות? זה הכל עדשות. זה בול, בולשיט. שטויות, זה שקר הכל. עד לפני שנה אתה עוד אמר, חלמת... 120 אלף איש עומדים מולי, אמא נשאר להם, אז מה? אז מה? בשר בדם, שרתי יפה, הלכו הביתה, עשו כפיים, אז מה? נגמר? הכפיים נגמרו, כולם הולכים הביתה לישון, דוחפים קלטת, ירדמים עם אופר לוי, מזה אני צריך לחלום חלומות? לא. לא, יש אמת לעולם. עד לפני שנה חלמת לכבוש לא רק את ישראל, את כל העולם. כבשתי. עד לפני כמה חודשים. כבשתי. בואי ניסע לאפריקה, נוכיח את זה עם מצלמה. באפריקה שומעים את אופר לוי, במרוקו, סעודיה. בואי ניקח מצלמה של ערוץ אחד. באמריקה.
הייתי אמור להיות 17,000 כרטיסים נמכרו מראש. 17,000 כרטיסים נמכרו מראש. ירמי יספר לכם את זה בטלפון. המארגן באמריקה. לא נסעתי כי ידעתי שהמארגנים רצו לגנוב אותי. לקחת כרטיס, הרבה כסף, ואמרו לי כרטיס ככה וככה. אני לא אזכיר שום דבר, לא אלבין אף אחד ברבים. לכן אמרתי, אני לא עולה למטוס. תקחו עופר לוי דמי. אבל אם לא היית מסתבך עם המארגנים והכול, אולי היית עוד ממשיך לפרוח היום. לא, המארגנים הם אלה שעשו את כל העניינים שאני אצא מהעניינים. גנבו, שיקרו, נחלו, על שנות שווא. ואם הם לא היו עושים את זה, אולי היית ממשיך היום להיות זמר? לא, חזרתי בתשובה נטו. אנשים שקרובים אליך, החילונים, מתחלקים בערך לשניים. אלה שאומרים, הוא חזר בתשובה, כי לא היה לו כוח להצלחה הזאת, להכל. רגע, רגע, תן לי להגיד לך, חכה, רגע, דקה. יש בו איזה יצר הרס, הוא חייב להרוס לעצמו, הוא לא יכול ליהנות מההצלחה, הוא לא יכול ליהנות מהשיטות. כן, אלה אנשים שלא מניחים תפילים בבוקר. זה יצר הרע מדבר דרכם. ויש אחרים שאומרים, הוא עוד יחזור. לאן? אל תגידו את המילה האחרונה, הוא עוד יחזור אלינו. לאן? והוא עוד יהיה גדול שם בגדולים. לאן יחזור? לקודשא בריך הוא, לבית המקדש. לשיר על הדוכן, לביאים על הדוכן. אני בעזרת השם מקווה לשיר בבית המקדש, לפני בורא עולם, לפני השכינה, לשיר לבשר ודם כבר עשיתי. בסרט הזה כבר ראיתי. אז מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? מה? מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? קודם כל שאני אהיה קטן, אחר כך שאני אהיה גדול. לא, מה החלום שלך? אני לא זכיתי להיות קטן, רוצה שאני גדול. פעם חלמת לכבוש את העולם, אמרת אני יוציא תקליטים שיכבשו את העולם הערבי. מה החלום היום? מה החלום היום? לא חלמתי. ולא בזכותי. מה החלום היום? לא אני ועוצם ידי. הכל ביד השם. אוקיי, ומה החלום שלך היום? מה אתה רוצה להיות? באמת את שואלת ככה, ברצינות? בשיא הרצינות. מה אני רוצה להיות? כן. אני רוצה להיות בן אדם. תודה רבה, עופר לוי. בבקשה. הכל טוב. בעיניים נזכר, לא יכול לעבוד. מכתבים ששלחתי, את לא התייחסת. ואילך נסחפתי, כשראיתי אותך. מול חלון ביתך, עומד מחכה. הקצב מכה, אותך לא רואה. כמה זמן יעבור עד שתביני אותי? השיר הזה מוקדש לנשמתי. מול ביתך עומד בגשם ב...